שיח נפלא. אנחנו פותחים עכשיו את הבמה לכמה דקות של זיכרונות אישיים. אם יש מי מן היושבים כאן שלא דיבר או שידבר בהמשך, שרוצה לשתף בחוויה של היכרות ממשית עם טוביה, בחוויה של קריאה במשהו מכתביו, אנחנו עומדים ממש לציין עוד שבוע, שבוע בדיוק, את מה שהיה צריך להיות יום הולדתו ה-96. הוא נולד ב-30 בינואר 1924, ואני זוכר בקלות את התאריך 30 בינואר, מכיוון שחלקנו אותו יום הולדת. אני רואה בקהל את נילי שחור, הציירת, שאולי תרצה לומר דבר מה. אני הגעתי לטוביה לגמרי במקרה. אני בצוותא מפיקה קבלות שבת, בימי שישי בבוקר. ועוד בטרם התחלתי עם כל הפעילות הזאת, ההתנדבותית. יום אחד מצלצל אליי בערב מוני אמריליו, ואומר לי, את נילי? אמרתי, אני נילי. תשמעי, יש לי המון שירים שהלחנתי. יש לי את הזמרים, יש לי את הזמרות. אף אחד לא רוצה לעשות. אף אחד לא רוצה להרים את הפרויקט. אמרתי לו, למה אתה פונה אליי? אז הוא אמר לי, תשמעי, דיברתי ושאלתי, ואורנה פורט, שהכרתי אותה כבר, אמרה לי, תפנה לנילי. אורנה פורט, תפנה לנילי, הולכים עם זה הלאה. וכשבאתי לצוותא, למנהל צוותא, ואמרתי לו, טוביה ריבנר, מה? מי? מה פתאום? לא בא בחשבון. טוב, חיכינו, וזה קרה. ושוב, אני לא יודעת, בנס, יום אחד אני מקבלת מאחד האנשים מאמר בעיתון בידיעות אחרונות, אחד שקוראים לו גדעון טיקוצקי, שהוא כותב על טוביה ריבנר ועל ההשפעה של רילקה ושל כל... מי זה הגדעון הזה? אז אני שואלת ב-144, מי זה גדעון? וגדעון עונה לי, אז אני אומרת לו, שלום, אפשר לדבר עם אבא שלך? אז הוא אומר לי, אבל אני אבא שלך. אני לא, הוא הבין כנראה, ילד. טוב, מכאן נמשכנו הלאה, קיבלנו הסכמה בתאריך מסוים לעשות את האירוע. ואז צריך לנסוע למרחביה. מי זה טוביה ריבנר? איך מגיעים לאיש הזה? סליחה, מה מביאים? שוקולד? פרחים? כיוון שאני כבר מזה שנים מציירת, אמרתי, נביא ציור. הבאנו. הבאתי אותו בפינה. התביישתי. אמת? זה מה שהיה לי להביא, זה הבאתי וזהו. מה אני... כשאנחנו הולכים הביתה אחרי באמת שיחה ואירוח נפלא של גלילה וטוביה, אנחנו כבר הולכים הביתה, הוא הולך אחרינו, אומר, ומה עם הציור? את משאירה לי אותו? בטח שאני משאירה לך אותו. איזו שאלה בכלל. בסדר. מבסוטה שהציור נשאר. מספר ימים לאחר מכן, טלפון, כתבתי שיר על הציור שלך. אתם יכולים לתאר לעצמכם מה הדבר הזה עשה לי, שהרבה זמן אמרו לי, אל תגידי שאת ציירת, תגידי שאת מציירת. כי את בכלל לא למדת ציור, ואת מציירת. ולא רק שקיבלתי שיר, אלא נוספו במהלך ובספר יופי מאוחר, לא פחות ולא יותר, שלושה מהציורים הם שלי. ושלושה מהשירים הם של טוביה.
ואני מוכרחה לומר לכם שכזה קשר, כמו שהיה כשנוצר, ואנחנו ממשיכים את הקשר עם גלילה, אנחנו מבקרים אותה לעתים קרובות, חשוב לנו, וחשוב אני מקווה גם לה. ואם אני אסיים את דבריי במשפט אחד, שהאיש הזה שינה את חיי, אז אני לא מגזימה. תודה רבה.